בסכסוך הישראלי-פלסטיני. הוא משפיע על החיים של כולנו. אבל מה אנחנו באמת יודעים עליו? איך הוא בעצם התחיל? ולמה הוא לא מסתיים? כנראה שכמו בכל דבר, צריך לחזור לסיפור ההיסטורי. באמצע המאה ה-19, 20,000 יהודים מהווים רק 6% מהאוכלוסייה. החיים הם משותפים, מדברים את אותה שפה. העם היהודי אורז את המזוודות, העלייה השנייה מגיעה לארץ. הפלסטינים מבינים שהם ממש מאבדים את המולדת. זו הפעם הראשונה שעולה רעיון חלוקת הארץ. יש בו ארץ אחת, שני עמים, נחלק אותה. בואו נחזור לסיפור הזה שוב. בואו נקרא לזה שיעור מולדת. שיעור מולדת. בשבוע הבא בהוט 8.